כמה אנשים לדעתכם בעולם מתאבדים ביום? אחד אמר לי 1,000. אמרתי לו, תעלה, תעלה. 2,000, תעלה. 100,000, תעלה. רבותיי, מחקר שפורסם, 800,000 בני אדם מתאבדים ביום. שמעתם מה אמרתי? נתפס לכם בשכל? עוד פעם, 800,000 בני אדם מתאבדים ביום בעולם. או כדור בראש, או תליה, או שבולעים איזשהם כדורים רעל, זה האופציות, או שקופצים מהחלון. מי שרוצה להיות סופרמן, קופץ מהחלון. אתם מבינים על מה אני מדבר? מטורף! השכיחות השנייה בעולם של מוות, הראשונה זה תאונות, שנייה זה התאבדויות, שלישי זה מיתת עצמם. והמשך למחקר הכי מפחיד. באיזה אזורים הכי מצויה התאבדות? אזורים עניים שואף לאפס, אזורים עשירים, זה הרוב של המתאבדים. ריבונו של העולם, אבל למה? וואלה, יש לך הכל. אתה לא יודע להגיד תודה. אתה לא מרגיש שקיבלת משהו, אתה מרגיש שזה שלי. ואם זה שלך, אתה חושב שאתה מאושר? אתה הכי מסכן. כי אין לך על מה להודות. ומי שלא מודה, אין לו תכלית. הוא לא שמח. מי שלא מודה, הוא לא שמח. אני רוצה להגיד לכם, אנשים בעולם היום, אתם יודעים מי זה נקרא? גבר ברחוב? בואו תשמעו איזה מצחיק זה. מי נקרא גבר ברחוב? אתה לוקחת אותו, מורה לו, תראה חתולה! חתולה. אתה מפגר? עוזר ללכת להשפוז, מה חתולה? תראה פיל! פיל. אתה לא רואה את הפיל, מה אתה טמבל? וואלה, תראה אריה! תראה מטוס! מה, אתה לא נורמלי. תראה איזה אולם! שימו לב, מי נקרא הכי תותח? כל מה שאתה מראה לו, אתה לא יכול לחדש לו כלום. זה מה שהוא עושה. זה נקרא הגבר. ומי זה הטמבל? מי שמתלהם. יא! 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 ואתה מפגר הזה. מה לא נורמלי? מה לא ראית את זה בחיים? אתה דפוק? רבותיי, אני רוצה לומר לכם שהמאושר זה זה שמתפעל, והמטומטם זה זה שלא מתפעל. שימו לב על דוד המלך מה אומר. אומר דוד המלך, נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. פירוש. ראיתם תינוק? איזה כיף. כתוב בחז"ל שמי שעצוב יחזיק תינוק. אתה לא יכול להיות שמח. הוא צוחק, אתה צוחק. אתה לא יכול להיות אדיש. בואי נה, הכל חדש לו. אוו. אז אתה אומר לו, תראה מיהו. אתה מרגיש שאתה צריך גם להיות מטומטם. מיהו. אתה מסתכל לראות בצדדים שמישהו לא יקלוט אותך, שאתה מפגר. דוד המלך אומר, חבר'ה, אני לא מתבייש מאף אחד, וגם כשאני זקן, אני כמו תינוק. הנה מיהו, שתפח שמחלת, איזה בריאה, תראה איזה חתול. תראה איזה כלב. תראה איזה דג. תראה איזה בריאה, תראה איזה עץ, תראה איזה פרי עסיסי. וואו! מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית מלא הארץ קנייניך. דוד המלך אומר, ועומד ושר לקדוש ברוך הוא.